ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. כמה רגעים ובעזרת השם אנחנו מתחילים. כל מי שיש לו שאלות, בעזרת השם, אפשר ליצור קשר בפרטי, בעזרת השם, אם זה שאלות אישיות. אני כבר רואה כאן כמה שאלות אישיות על עניינים, שמירת הברית, טהרה וכולי, כל הדברים האלו. בעזרת השם לפנות בפרטי. שאר השאלות, בעזרת השם, אנחנו נענה אחרי השיעור. אז בואו תשמעו קצת שיעור, שיעור טוב, שיעור שבעזרת השם ייתן לכם השקפה לחיים, והקדוש ברוך הוא יעזור לכם לא רק להבין את השיעור, גם ליישם אותו. אז כמה רגעים של שיתופים, כל אחד יבוא ויעשה וישלח את השיעור לכמה שיותר אנשים, כדי שכמה שיותר אנשים יבואו ויזכו לשמוע בדברי תורה, כמה שיותר אנשים יבואו ויבינו את הדרך של התורה הקדושה. ובכן, היום בעזרת השם אני רוצה לענות על שאלה שאתמול בסוף השיעור הקודם דיברנו עליה בעקבות שאלה של אחד האנשים, והשאלה ככה: אלוקים לא מגזים עם כל הבקשות שלו מאיתנו? הוא לא חושב שקשה לנו כל כך הרבה דברים? וזה בעצם הייתה השאלה. והיום, אפילו שענינו על זה בסוף השיעור של אתמול, בואו נדבר על זה. בואו נפתח את הקלפים. מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, מה הוא נותן לנו בתמורה. כמובן, השיעור הזה הוא כבר אחרי שהאדם כבר הגיע להבנה הפשוטה שיש מציאות של אלוקים, שהתורה מן השמיים, שהתורה שבכתב אמת, שהתורה שבעל פה אמת. כל הדברים האלו כבר הוכחנו בשיעורים הקודמים, שהעולם מתוכנת, מסודר, הנברא, מעיד על הבורא, וכו' וכו'. אנחנו לא ניכנס לזה. עכשיו אנחנו בשלב הבא, שזה בעצם רוב עם ישראל. הם בעצם יודעים שיש את הקדוש ברוך הוא, יודעים תינים, יודעים מצוות, אבל קשה להם. בוא נשאר, יותר מדי אתה מבקש מאיתנו, יותר מדי. ככה אנשים חושבים. בוא נחשוב ביזנס, כמו שאומרים. נחשוב בעולם העסקים. כל בן אדם רוצה להתעשר. כל בן אדם רוצה שיהיה לו את התנאים הכי נוחים בעולם. בין בחור, בין בחורה, בין ילד, בין ילדה, בין מבוגר, בין מבוגרת, בין זקן, בין זקנה. כולם רוצים שיהיה להם את הנוחות, את, אפילו האנשים האלו שכל הזמן אומרים לך, תקשיב, אני לא רוצה להיות עשיר, עזוב, מספיק לי משכורת, 20 אלף דולר בחודש, לא רוצה להיות עשיר. כאילו 20 אלף דולר זה לא עשיר. או מספיק לי גם 1,000 דולר לחם תחינה, אני מסתדר. תביא לו 1,000,000 שקל, הוא יגיד לך לא. אז כל הדברים האלו שאנשים אומרים, עזוב, זה עד המציאות. כולם רוצים להיות עשירים, רוצים לחיות ברמה גבוהה, בלי לחצים, בלי בעיות, בלי עניינים, מכונית צמודה, נהג צמוד אם גם אפשר, מטוס צמוד אם גם אפשר, וילה בקיסריה, למה לא, וכו' וכו'. אין אדם שלא רוצה את זה. באים אלייך, מציעים לך עבודה. בעבודה, תנאי שירות מקסימליים. זאת אומרת, כל מה שאתה, כל מה שאת, תצטרכי, במשך הזמן של העבודה, תקבלי. אם זה אוכל, אם זה שתייה, אם זה ביגוד, אם זה כרטיס אשראי, קניות, עושים בשיין, עושים באלי אקספרס, עושים באמזון. כל מה שאתה צריך, כל מה שאת צריכה במסגרת העבודה, יש. אגורים, רכב צמוד, הכל. חותמים חוזה עם מזכורת גבוהה מאוד. לחמש שנים, ואם אתה מצטיין, אפשר להאריך את זה הלאה ל-70 שנה. מדהים. ואתה יכול להתקדם, והמשכורת יכולה לגדול, והתנאים יכולים לגדול. מצוין. הלוואי על כל אחד, נכון? ועוד יותר, כל כך מטיבים איתך בעסק הזה, ואומרים לך, גם אחרי שאתה יוצא משעות העבודה, נגיד אתה 8 שעות עובד, את עובדת 8 שעות, גם ב-16 שעות הנותרות, עלינו, פינוקים. מה שאתה רוצה, לאן שאתה רוצה ללכת, לאן שאתה רוצה, הכל, לאן שאת רוצה. זאת אומרת, אתה לא משקיע הרבה בעבודה יחסית למה שאתה מקבל, ואתה מקבל את כל ההטבות בעולם. האם שווה או לא שווה? יש מישהו שיתנגד לעבודה כזאת? וגם בתוך השמונה שעות זה לא כזאת עבודה קשה. מדי פעם קצת לקרוא טקסטים, להבין קצת, למלמל כמה דברים. יש קוד לבוש שצריך לבוא ולהתלבש בחברה הזאת. כמובן, יש כמה דברים שצריכים לעשות בשביל הבוס,
יש עוד כמה, לא, לא עבודה קשה בשמיים, יש מישהו שיבטל את זה? יש מישהו שיגיד, לא רוצה את העבודה הזאת? לא. כאלה הטבות, כזאת מזכורת. ובכן, ידידיי ואהוביי, לפני שנבוא עם השאלה שלנו, אם אלוקים מגזים בבקשות שלו, בוא נחשוב מה אנחנו מקבלים מהבורא יתברך. גם ביזנס, כמה היית מוכן לשלם על חוש הראייה? תבוא לעיוור שיש לו כסף, תגיד לו, כמה אתה מוכן, אני מחזיר את העיניים. אגיד לך, עזוב, קח את כל הכסף, תן לי את העיניים, אני אעשה כסף חזרה. עיוור חשוב כמת, חירש חשוב כמת, תבוא לחירש. תבוא לאדם שיש לו בעיות בכליות, הוא צריך השתלת כליה. כמה אתה מוכן לשלם? הוא אומר, תקשיב, יש לי חסכונות, 100,000 דולר, קח אותם, תן לי כליה. תבוא לבן אדם בלי רגליים. תגיד לו, אם אני מצמיח לך רגליים חדשות, אתה מוכן לתת לי את הפרארי שלך החדשה, שקנית אותה עכשיו, שמת עליה 2 מיליון דולר, קצת אותה חדשה, אני מצמיח לך רגליים חדשות, קח אותה. אני אסע עם סוסיטה, אני אסע עם סוברו, שיהיה לי רגליים. תבוא לחיילים, מסכנים שנפגעו במערכות ישראל, זה בלי אצבע, זה בלי אוזן. אני מרפא אתכם ברגע. תסכימו לתת לי סכום? אין אדם שלא יהיה מוכן לבוא ולהוציא כסף בשביל לבוא ולהחזיר את הגוף שלו למצב האידיאלי. לא שהוא נהפך עכשיו לסופרמן. תבוא לבן אדם שנלחם עם חמצן על הנשימות שלו. תגיד לו, אם אתה נותן לי 100,000 דולר, מרפא אותך שלא יהיה לך עד סוף החיים בעיות בנשימה. וזה בעיה כרונית אצלו, זה לא איזה קורונה ששבועיים עוברת. ויש לו את ה100,000 דולר, הוא לא ייתן? הוא יעדיף לחיות עם חמצן? ייתן! כמה בן אדם היה מוכן לשלם על כל הדברים האלו? תפנו אצל אלו שיש להם את הבעיות האלו. בן אדם צריך השתלת לב, ניתוח לב פתוח, תגיד לו, כמה אתה מוכן לשלם בלי ניתוחים, בלי כלום, אני מרפא אותך, מסדר אותך, צ'יק צ'ק. 100%. אז כל כך הרבה דברים, השתלת כבד, לבלב, תבואו לחולה סכרת, תגידו להם, מה לא? האינסולין שלכם, כל הזריקות, כל הבעיות, מרפא אתכם, לא תצטרכו יותר לעולם. בלי לאכול סלק וקולורבי וכל מיני שורשים וכל מיני חסות למיניהם וכל מיני ויטמינים, לא, לא, פשוט. מרפא אותך תוך דקה, הכל בסדר, מהיום אתה אין לך סכרת. כמה אתה מוכן לשלם? ישלמו. אלוקים נתן לאדם, לרוב המין האנושי, את כל המתנות האלו בחינם. אומר הקדוש ברוך הוא, מקדימני והשלם. נתתי לך את הכל, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הדיבור, חוש הריח. אלה שהיו קורונה, היה להם קורונה, מסכנים. אין להם חוש הריח, אין להם חוש הטעם. הכל חולות. לא, כמו חולות, לא אוכלים. אני זוכר שהיה לי קורונה, ברוך השם, שתבח שמולד שעבר, אתה שם שמן מנטה בתוך האף. חריף, אקליפטוס, כלום. אסור כמובן לברך, אתה לא נהנה מזה. האוכל אין טעם, כאילו... אז... כמה מתנות אלוקים נותן לך? החום של הגוף, הכדוריות האדומות, הכדוריות הלבנות, הכל מאוזן, הכל טוב, הכל בסדר. מערכת העיכול, אתה לא צריך להסתובב עם שקית לפסולת. אתה לא צריך לעשות ניתוח כל הזמן לפני שאתה נכנס לשירותים. כל הדברים האלו. אז כמה מתנות אלוקים בא ונתן? זה הרבה יותר ממשכורת גבוהה במפעל, בבית חרושת, בארגון, בחברה שהציע לך כל כך משכורת גבוהה. מה הקדוש ברוך הוא בא ומבקש ממך בתמורה? לבוא ולעבוד אותו 24 שעות ביממה? בכל רגע ובכל שנייה? לא. לא. אנחנו לא דרגות של האבות הקדושים, שלא ישיחו דעת מהבורא גם בשינה שלהם. אנחנו אפילו לא בדרגות של ראשונים, בדרגות של רבנו האריז"ל שהיה לפני 500 שנה, ואפילו לא בדרגות של גדולי ישראל בדורנו. אדם פשוט. פשוט. שמקיים את הפסוק בקהלת, פרק ז', פסוק ט"ז, אל תהי צדיק ערבה.
למה? כי שבן אדם צדיק הרבה, הוא צריך באמת לשמור על עצמו, ולא כולם באמת יכולים לבוא ולעמוד שם. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, לקום, להחזיק מעמד שם. ככל שאדם יותר צדיק, מדקדקים איתו יותר. אז לא כל אחד זה מתאים הדרגה הזאת. מה צריך לעשות? בוא נדבר על הגברים. לקום בבוקר, להגיד לאלוקים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, כל כך קשה. 12 מילים שאתה בעצם מתחיל את היום, תודה אבא שבשמיים שהחזרת לי את הנשמה. נוטלים ידיים, אין לך מים, אתה במדבר, מה? כל כך קשה ליטול ידיים שיש פעמים לברך אשר קידשנו, אתה נכנס לשירותים, מודה להשם אשר יצר, אחר כך שוב אתה מודה להשם, אלוקי נשמה, מחזיר נשמות לפגרים מתים, אומר כמה ברכות, מודה לקדוש ברוך הוא המכין מצדי גבר, שנתן לך נעליים, מלביש ערומים, זוקף כפופים, שאתה לא מקופף, פוקח עברים, מודה להשם על הדברים. תודה, פשוט להגיד תודה, מה? כל כך קשה להגיד תודה. להניח תפילין, כמה זמן לוקח להניח תפילין? 48 שניות, עשינו על זה סרטון. זהו, תלית 3 שניות. 51 שניות, תלית ותפילין, מה הסיפור? מה הקושי, ריבונו של עולם? התפללת שחרית, נגיד מהמחמירים אתה, 40 דקות, 50 דקות, בסדר. זה הזמן שאתה עובד במפעל. זה הזמן שאתה עובד בחברה, ומה אתה מקבל? חיים, בריאות, שהכל יעבוד, שהכל בסדר, שלום בית, חיים טובים, בנים, בנות, כמה אנשים מוכנים לשלם על ילד? הולכים לטיפולים, הולכים לעניינים, כן יוצא, לא יוצא, הפעלות, אכזבות, כאבים, מיסורים, בסוף מאמצים, לוקחים פונדקאית, כל הזוועות האלו, כמה אלוקים חסך לך, נתן לך ילדים, אמרת לו, תודה פעם, כן, עשיתי לו ברית מילה. תודה רבה, עשית לו ברית מילה, ומה הלאה? כל כך הרבה דברים הקדוש ברוך הוא נותן, ואנחנו, כן, כן, מובן מאליו. כל הכסף שאתה מרוויח, ממי? בסדר, אתה עובד, אבל כמה אנשים עובדים ולא גומרים את החודש? יש לך, אתה גומר את החודש, יש לך רכב, יש לך בית, קנית בית, קנית רכב, כל בסדר. למה אתה לא מבין שכל הדברים האלו, זה לא בגלל מעשה ידיך, אלוקים נותן לך. וההתבוננות הזאת היא בעצם תפתור את השאלה, האם אלוקים מבקש מאיתנו כל כך הרבה? בוא נמשיך הלאה במסלול של היום. אתה הולך, אתה עובד, אחרי תפילת שחרית, אבל פת שחרית לאכול אוכל, לקחת הסנדוויץ', נוטל ידיים אשר קידשנו, מודה להשם שקידש אותנו במצוות שלו וציווה אותנו על נטילת ידיים, עוד מצווה על הבוקר, מנגב, לוקח את הסנדוויץ', מברך המוציא, מסיים, עושה ברכת המזון. מה כל כך קשה להודות לקדוש ברוך הוא? תודה על האוכל. תודה שאתה לא חולה צליאק. תודה שאתה לא בבעיות עיכול קשות, שכל מה שנכנס אתה חייב לרוץ לשירותים, או לבוא ולקחת כל מיני תרופות שיעזרו לך להמיס את האוכל במעיים. תודה להשם שיש לך שיניים, שאתה יכול לבוא וללעוס. יש בן אדם אין לו שיניים, מסכן, הוא אוכל מקרונים, הוא צריך לקצוץ את זה כמו דייסה. הוא צריך לבלוע אותם שלמים, נחשים שלמים. סנדוויץ' הוא לא יכול, הוא צריך לטחון את הסנדוויץ' עם החביתה ועם העגבנייה, איזה צורה יש לארוחת בוקר הזאת, אוכל דייסות. תודה להשם, למה כל כך קשה לך? הלכת, עבדת. מה הקדוש ברוך הוא אומר? בעבודה שלך שאתה עובד, שלא יהיה שם עניינים של פריצות, נשים לא צנועות, לא יהיה בעיות של לשון הרע. תהיה אדם טוב. כל כך קשה! הגיע הזמן תפילת מנחה, אתה מתפלל מנחה עוד פעם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נזכר בך. ומה זה כל התפילות? מבקשים מהשם, תן לנו על הבריאות, תן לנו דעת, תן לנו סליחה, תן לנו תשובה, תן לנו כפרה, תן לנו שפע. עוד פעם אתה בא ונפגש עם המלך, מבקש, ואומר הקדוש ברוך הוא, בבקש יפה, אני אתן לך. אחרי זה ארוחת צהריים, אתה רוצה לאכול סטייק וצ'יפס. אין בעיה, יש כל כך הרבה מסעדות כשרות, תלך, תאכל, תברך. בורא פרי אדמה על הצ'יפס, שהכל נהיה בדברו על הסטייק, לא נטלת ידיים, חסכת ברכת המזון, כל כך קשה לך, אתה עוד בסיוט כנראה מהבוקר. מהמוציא, ואשר קידשנו, והברכת המזון. לא נטלת ידיים, בירכת בורא פרי אדמה על תפוחי האדמה, שהכל נהיה בדברו על הסטייק, גמרת, מברך בורא נפשות, ברכה קצרה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונם, על כל מה שבראת להחיות בהם, נפש כל חי, ברוך חי העולמים. כמה מילים זה כל כך קשה להגיד תודה להשם על הסטייק ועל הצ'יפס? נתת פה טיפ עכשיו, 50 שקל טיפ, להגיד את המילים כל כך קשה. אתה חוזר לעבודה, מה, איפה בדיוק הקושי תופס אותך?
אתם יודעים מתי הקושי תופס את האדם? בדברים שהוא התרגל אליהם, ובדברים שיש לו פתאום את התאווה הזאת. התרגל אליהם זה חילול שבת, לצאת עם חברים וכל הדברים האלו. תאווה הזאת זה פתאום עניינים של שמירת הברית, להסתכל במקומות אסורים, וכל הדברים האלו, לשמוע לשון הרע. אבל זה בדיוק הנקודה. אם אתה שובר את הרצון האישי שלך מול רצון הבורא, אתה מקבל קידום במפעל, אתה מקבל שפע. אישה, קשה לה לשים כיסוי ראש. בנקודה הזאת, שזה גם עניין של הרגל וגם עניין של תאווה, רוצה להראות את היופי שלה, יש לה שיער גולש, יש לה שיער מנופח, היא נראית כמו שמש עם קרניים, הכולה ככה, קודקוד שיער מתהלך באשמיו. מה לשים עכשיו? מטפחת? את לא יכולה. אם את מוכנה להתכופף לקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד, ולהראות לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אמרת אני עושה, ציווית, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אני עושה. את מקבלת קידום, מקבלת תנאים יותר טובים, שיהיה לך בנים יותר טובים, פרנסה טובה, שלום בית, בנים, בנות, הצלחה, רפואה, בריאות, לך תדעי איזה גזרה הייתה עלייך, וביטלת את הגזרה בלי שידעת. המקטרג מקטרג. אתם רואים כמה אנשים, השם מרחם, יש להם סרטן השד. זה לא סתם. האזור הזה, השם מרחם, מחטיא הרבה אנשים. כמה גברים יש להם סרטן ההרמונית? כמה אנשים חוטאים בדברים האלו? ואל תגידו לי דתיים, לא דתיים. כולנו בתוך ספינה אחת. כמה צריך לבוא ולהיזהר על הדברים האלו? והקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, אומר, אם קשה לך, ואתה שובר את הקושי בשבילי, אני יבטא לך קשיים אחרים. קשיים של מס הכנסה, קשיים של בריאות, קשיים של שלום בית, קשיים של שאר הדברים. אספר לכם בדיחה, שתבינו יותר את הרעיון. היה עולה חדש מרוסיה, ירד עכשיו מרוסיה, נכנס למונים טקסי, רצה ללכת לכותל המערבי. הוא לא ידע את השם שלו, כותל המערבי. אמר לנהג, קח אותי למקום איפה שכל היהודים בוכים. לקח אותו הנהג למס הכנסה. מה העומק של הבדיחה הזאת? אתם יודעים מה העומק? העומק של הבדיחה, איפה אתה רוצה לבכות? בכותל המערבי? בתפילות? או במס הכנסה? איפה את רוצה לבכות? בבית חולים ליד הילדים? או בתפילה עם כיסוי ראש צדיקה וצנועה? איפה את רוצה שהקושי יהיה לך? בגירושין? בבעלך? את הולכת בלבוש לא צנוע, מחתיה את הרבים, גברים מסתכלים עלייך, בגללך בוגדים באישה שלהם, אפילו לא בוגדים איתך. בוגדים זה גם במחשבה, זה גם בהוצאת זרע לבצלה, וכל הדברים האלו בגללך. אז מה את חושבת? שלך יהיה שלום בית? ואז את לא מבינה למה בעלך, פתאום לא בא לו עלייך, לא סובל אותך, מתעצבן עלייך, צועק, מרים עלייך ידיים, מה, את הכנסת שדים לבית, לבתים אחרים, והם גם באו אלייך. הבנתם ידידיי ואהוביי? אז הקדוש ברוך הוא לא מגזים במה שהוא מבקש, במיוחד שהוא זה שברא אותנו. כמה אנחנו חייבים לו על עצם בריאתו אותנו. כל שכן שהוא זה שמחזיק אותו, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, הוא מחזיק את כל העולם. מחזיק אותי ואותך ואותך ואת כולנו ביחד ללא הקדוש ברוך הוא. נגמר. כמה אנחנו צריכים את הבורא? ועד אנחנו עוד חצופים, ועבור ואומרים לקדוש ברוך הוא, אתה מגזים, אתה מבקש מאיתנו? עלך פעם כאב שיניים? תחשוב שאלוקים היה ככה בורא את האדם. עם כאב שיניים בלי אפשרות להתרפות. אין סתימת שורש, אין הרדמות, אין כלום. ככה. איזה חיים היה לך? כל התאוות היו יוצאות לך גם ככה. לכן הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו דברים קשים. אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. ואם אתה בגלל ההרגל והשיטפון אחרי התאוות, אתה מגיע לסיטואציה שבא לך לדבר לשון הרע שאתה לא יכול, שאת לא יכולה. בא לך להוציא זרע לבטלה, בא לך להסתכל במראה לא צנוע, בא לך משהו, אתה לא יכול, לבטל תור, לא משנה מה, לחלל שבת. אתה אומר, ריבונו של עולם, רק אתה יודע כמה קשה לי, אתה יודע כמה הדבר הזה, ואני מקריב את זה. קורבן בשבילך. אתם יודעים מה קורה באותו רגע? אומר רבי אהרון ראטה, אחד מגדולי הצדיקים לפני כ-100 שנה, אומר, באותו רגע נפתחים שערי שמיים. את לוקחת את הג'ינס, לוקחת את הבגד הלא צנוע, את הבגד הצמוד, את הבגד החשוף, את הסמלה המיני, וכל ה... לוקחת אותה, אומרת, ריבונו של עולם, אתה יודע כמה אני אוהבת אותה. אתה יודע כמה שעות עבודה עבדתי במלצרות, כמה התחנכנתי לאנשים כדי לקבל טיפ, וכדי לבוא ולקנות את הסמלה הזאת, 300 שקל, 400 שקל, מכל מיני H&M, H&M, כל מיני מקומות של גיהנום, שיין, אין, כל הדברים האלו.
ואני לוקחת את הסמלה הזאת, לא מביאה למישהי אחרת, מחתיאה אותה. גוזרת ושמה בפח. בשבילך, ריבונו של עולם. את יודעת באותו רגע כמה שפע את מורידה לעולם. בסדר, היה לך קשה, מסכים. אבל את מורידה שפע לעולם, שהשפע הזה את תהני ממנו, ובעלך, בילדים שלך, עד, עד אינסוף. אם האדם היה יודע, הוא היה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי עוד קשיים, תן לי עוד קשיים, אני רוצה לקבל את השכר הזה. תחשבי שאחרי שגזרת את החצאית, מגיע מישהו אומר לך, מהיום את לא הולכת עם מיני, נכון? קחי מי 100 מיליון דולר. לא היית אומרת לו, רגע, אני גם מקפידה ללכת עם חולצה לא צמודה, כן? כמה אתה נותן לי על זה? עוד 50 מיליון דולר, אתה מסכים? הקדוש ברוך הוא נותן לנו הרבה יותר מ-100 מיליון דולר. נותן חיים, נותן בריאות. מי לא רוצה התמדה בבריאות? מי לא רוצה התמדה בחיים? מי לא רוצה נחת? יש מחיר לנחת? יש מחיר שאתה רואה את הילד שלך הולך בדרך השם, מכבד אותך. אבא, הילדה שלך צנועה וחסודה, קדושה, מכבדת אותך, באה, מנשקת את האמא בראש. אומרת לה, אמא, אני אוהבת אותך, מה אפשר לעשות לך, איך אפשר לשמח אותך? יש ערך לאושר הזה שמקבלים מהילדים? כמה עשירים מסכנים שאין להם כלום חוץ מכסף. כמו שידידי הרב ירון ראובן תמיד אומר, שהם כל כך עניים שאין להם כלום. רק כסף. אין להם את כל העושר הזה. מחלוקות, בלגן, עניינים, בגידות, זוועות, כל עולם השקר. תראו את הסרט של הרב ירון. גם באנגלית, גם בעברית. עולם השקר. אז לכן הקדוש ברוך הוא בוודאי שהוא לא מבקש מאיתנו הרבה, ואם רק אנחנו נעשה את זה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריג, וחרב לא תעבור בארצכם, והשיג לכם דייש את בציר, ובציר השיג את זרה, ואכלתם לחמכם לסובה. כל כך הרבה ברכות, יהיה לכם בריאות, הצלחה, הכל, הכל, הכל. זה כל פרשת כי תבוא. יש כללות, אם לא תשמעו לי, וברכות למי שכן שומע לכל השם. ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, ברוך תנך או משרתך. אתה תהיה מוקף בברכות. כל מה שתיגע יהפך לזהב. רק תבוא ותעשה את הצעד הזה. ותקריב את ההקרבה הזאת, ויפתחו לך השערים. וידידיי ואהוביי, זה מה שכתוב בפרשת שבוע, לא הפרשת השבוע שלנו, פרשת שבוע הקודם, של השבועות הקודמות, פרשת אמור, פרשה כ"ז סימן ו'. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הפרשה הזאת של קריאת שמע, שזה הצו פקודה מלכות שלי, שבדרך כלל צו פקודה קוראים בהצדעה, מכותבים, מחוילים, מקוטפים, לשמוע את הפקודה מהמלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו את הפקודה הזאת לא התרחתי עליכם. ולא אמרתי אליכם שתהיו קוראים קריאת שמע. לא עומדים ברגליכם ולא פורים את ראשיכם. כוונה, לא צריך לעשות איזו הכנה מיוחדת. כלום. תעמוד באמצע הדרך, תגיד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בשבתך בביתך שאתה יושב בבית, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, אתה שוכב, אתה אומר, שמע ישראל, אומר אלוקים, אפילו את הפקודה הכי גדולה שלי. ייחוד השם, שזה הדבר הכי גדול בתורה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא אמרתי לכם לבוא ולעשות את זה בכל מיני הכנות, רק ללבוש בגד אדום, פפיון, מקוטפים, מחוילים, מסופמים, וכל מיני תסרוקות. לא. בספונטני, אומר אלוקים, אפילו זה לא הקשיתי עליכם. ויש בזה גם עומק נוסף. גם שאתה בדרך, גם שאתה בבית, תמיד תזכור. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה זה שמע ישראל? אבן וקבל ישראל, השם, אדון הכל היה הווה ויהיה, הוא תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. הוא, אדון הכל היה הווה ויהיה, הוא אחד יחיד ומיוחד, שולט בשבעה ריקים ובארץ ובארבע רוחות השמיים. זה הכוונה שצריך לכוון בשמה ישראל. הוא שולט גם עליך בבית, הוא רואה אותך, הוא משקיף עליך, הוא צופה, הוא מביט, הוא משגיח, מה אתה עושה, איך אתה מתמודד, איך אתה מסתכל, מה, איך אתה מבזבז את הזמן שלך, משתמש בחיים שלך לטובה, מרחל, מה אתה כותב בוואטסאפ, איפה אתה גולש, מה אתה רואה, מה את רואה, מה את עושה, מה את עושה, וחוקר כליות ולב. אז לכן ידידיי ואהוביי, אני מקווה שהבחור ששאל את השאלה אתמול כבר קיבל היום תשובה, הוא גם בין הצופים שלנו היום, קיבל תשובה מספקת לדבר הזה. ולכן, לא נהיה כפויי טובה. בואו כולנו לבוא ונראה לקדוש ברוך הוא ששווה לו להשקיע בנו. שווה לו להשקיע בנו במוצר שקוראים לו אברהם, יצחק, יעקב, אפרים, זלמן, דינה, שרה, רבקה, רחל, לאה. שווה לו להשקיע בנו, בנו. איך שווה לנו להשקיע? כי הנה אנחנו עושים את רצונו. מתגברים על התאוות, מתגברים על הרצונות, ומקדשים שם שמיים. הבנתם ידידיי ואהוביי? למי שיש שאלות, בבקשה.
מה צריך לעשות עם אדם שנכשל בקרי לילה? להתחזק, לשמור על עצמו, לא לראות מראות אסורות ביום. שמירת העיניים ולימוד תורה. אני מאוד מתאמץ לאכול כשר ולא לעשות חטאים, אבל אני לא מצליח 100% אף פעם. בסדר, אומרת התורה, מסכת קידושין, אומרים חז"ל, מסכת קידושין דף למד עמוד ב', בראתי עץ הרע, בראתי לו תורה תבלין. כמה שאתה יותר תלמד תורה, ככה יהיה לך יותר כוח לבוא ולהתמודד. מה אתה חושב על הקהילה הגאה? יהי רצון שיתרפאו מרפואת החולי נפש שלהם, הקשה הזה שהם נמצאים בשיעבוד נורא של יצרם הרב. אני יודע שיכתבו לי, לא, הם נולדו וכל הדברים האלו, כן, כבר באנו ודיברנו עליהם. ויהי רצון שיזכו לבנות בית נאמן בישראל בקדושה ובטהרה. ולגבי טיפולי המרה, אמרתי, לא הולכים לטיפול המרה שהוא לא לפי התורה. כי הטיפולי המרה הללו, הם, מה הם בעצם אומרים לאדם? תחתיים אחרות. ואסור. לא מחליפים סמים בסמים. רעל ברעל. איך אתה משכנע בן אדם להיות יהודי? לא משכנעים בן אדם להיות יהודי. אם הוא גוי, אנחנו התפקיד שלנו לבוא ולגרום לחזרה בתשובה. מי שרוצה מעצמו לבוא ולחזור בתשובה, להתגייר באהבה ובשמחה. כן, הנה ברוך השם התחילו הגידופים, מכיוון שהעזתי לדבר נגד הקהילה הגאה, שעליהם נאמר תועבת השם כל גבלב, ואנחנו לא מתרגשים מכל החירופים, מכל הגידופים. השם ירפא אותם ויצאו מתוך החטא הנורא שלהם. ואפילו אם הם קוראים לעצמם דתיים, זה כמו שוטר והוא גנב, אין כזה דבר. הם עוברים על איסור תורה, במיוחד אם הם גאים בו. לא שהם מתביישים בו, יש לנו בעיה, צריכים לטפל. גאים בו, השם מרחם. זה בכלל אדם שמחלל השם בפרסיה, אין לו כפרה ואין לו חלק לעולם הבא. מי אתה שתשפוט? מה זה חטא ומה ללא? ומה זה לא? זה בדיוק הטעות שלך, ידידי. לא, אני שופט. יש לנו את התורה, שאם אתה כנראה לא יודע על התורה שלנו, תלך תשמע את השיעור שלי, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, שם תקבל את התשובה למה התורה שלנו אמת, ושם כתוב הדין הזה. ואני אומר את התורה. לא, אני שופט. אני לא עובר טסט. מה לעשות? אני אגלה לך, קודם כל אני מקווה שאתה שומר שבת, כי אם אתה הולך לנסוע ברכב בשבת, יהיה רצון שלא תעבור את הטסט לעולם. אבל אם אתה שומר שבת, קובע עיתים לתורה, שומר את הברית, כל הדברים האלו, סגולה טובה ששמעתי פה מאחד מהמקובלים בירושלים, לקבל על עצמך כל אישה לפני לידה, לא משנה מה השעה, אתה תיקח אותה ברכב שלה, יחד עם בעלה, לבית חולים. זו סגולה ששמעתי באחד מהמקובלים בירושלים, הרבה אנשים עשו את זה, עברו טסט ראשון. מה אתה אומר על חודש הגאווה? חודש של השם ירחם, שבאו והם גאים בחטאים שלהם, בבעיות שלהם, השם יחזיר אותם בתשובה. בתורה כתוב לאהוב את כולם, גם את החוטאים. טעות ידידי, לא כתוב לאהוב את החוטאים. בגרות בהיסטוריה יש לך סגולה להצליח, יש לי מחר מבחן. ובכן, מאוחר מדי, הסגולה היא כדי לבוא וללמוד טוב. יש כמה סגולות לזיכרון, כן, אבל הסגולה הכי פשוטה ללמוד טוב, תתפלל להשם שתצליח, שיהיה לך תועלת גדולה בזה. האם בחורי ישיבה צריכים לעשות צבא? אלו שיושבים ולומדים תורה, הם יותר מגנים על העולם ועל המדינה מאלו שנלחמים בקרב, בלי ספק. רק מה? כיוון שעם ישראל לצערנו עדיין לא כולו חזר בתשובה, אז צריך לבוא ולעשות את המלחמה הזאת. והאמת, חלק כחלק יוכלו. זאת אומרת, כנגד החיילים שבשדה הקרב, ככה צריך בחורי ישיבות שיהיו. לצערנו זה לא ככה. אין מספיק בחורי ישיבות, בחור ישיבה כנגד כל חייל. לכן אני מבקש, ידידיי ואהוביי, חבריי החילונים, אל תשתמטו מהמערכת. תבואו לישיבות שלפחות יהיה 50% בצבא, 50% בישיבות. Na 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 na
ובכן ידידיי ואהוביי, כל מי שרוצה לקבל על עצמו קבלות, כל מי שרוצה לבוא ולהתחזק, כל מי שרוצה לבוא ולקבל על עצמו שמירת תורה ומצוות בשמחה. ובכן ידידי היקר, שפה נפגע מזה שאמרתי שהבחורי ישיבות מגנים על עם ישראל יותר מהחיילים שלנו, ומגדף ומחרף, ובכן תדע לך, מי שמר על עם ישראל 3,333 שנה? סך הכל המדינה שלנו הקטנטונת והצעירה 74 שנים. מה קרה לכל עם ישראל במשך כל תקופות שנות גלותנו? אם לא קראת התנ"ך, צוות יקרא תנ"ך. מה קרה? מה כתוב שם בתנ"ך? בשעה שעם ישראל בא ועשה את רצון השם. מה קרה בזמן שחזקיה המלך, בסנחריב מלך אשור, הצר על ירושלים? ולחזקיה המלך אפילו לא היה לו חיילים לשים על הסוסים. שלח שליח מסנחריב ואמר לו, אתה יודע מה, אני אתן לך כמה סוסים בחינם. כמה מרכבות בחינם, כדי שאתה יודע, שיהיה קצת, אתה יודע, בשביל הספורט, כמו שאומרים. אין לחזקיה שום חיילים, אבל אתה יודע מה היה לו? היה לו בחורי ישיבות שישבו ולמדו. חזקיה נעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא לומד תורה ידקר בחרב. עשה כפייה דתית. אתם יודעים מה היה? באותו לילה, ויח במחנה אשור, 185 אלף ראשי גייסות. אז לכן, צערנו, כל אלו שחושבים שתנו לצהל לנצח, זה אשליה, זה אשליה, אשליה, זה דמיונות, דמיונות. יש לנו הרבה יותר אויבים ממה שאתם חושבים ומה שאתם מכירים. מי מונע מכל צבאות ערב לא לבוא ולחלות את חמתם עלינו? מי מונע מאיראן לא לייצר נשק אטומי? מי? אתם חושבים שסתם, כן, איזה איש מוסד בא וחיסל, שברוך השם לא תפסו עד היום? כמה סייעתא דשמיא צריך? אתה מכיר את המשפט אופיום להמונים? זה בדיוק האמונה. יש לי על זה סרטון. תרשום, הרב אפרים כחלון, אופיום להמונים. יש לי על זה שיעור וסרטון, הסברתי בדיוק מה הכוונה. איזה סוג אמונה ואיזה סוג דת היא אופיום להמונים. לגבי אם עשיתי צבא? לא. ברוך השם, זכיתי ללמוד בישיבה, במוסדות, כל ימי חיי. כמובן שהצבא נעזר על ידינו בכמה מקרים שלא כאן המקום. אבי מורי עשה צבא, שאר המשפחה שלי, הגיסים וכו', עשו צבא. אבל כמובן, יחידת העילית זה אלו שיושבים ולומדים תורה. לאהוב את החבר שלי, יש בזה בעיה? אם זה אהבה, אין בעיה. אבל היום קוראים לתאווה אהבה. למעשים שהתורה מחייבת עליהם עונש כרת ועונש סקילה, קוראים אהבה. זאת לא אהבה. זאת אהבת השטן. זאת אהבה שמביאה את האדם לגיהנום. ובכן, כל אלו שמחרפים ומגדפים, לא צריך להתרגש. לא צריך לבוא ולהתרגש. יש גם מוסלמים פה, ומחבלים. לא צריך להתרגש. מי שיש לו שאלות, אנחנו כאן. ובשמחה. אנחנו כאן כדי להציל את נשמות ישראל. כל מי שרוצה או רוצה להתחזק, יכול גם ליצור קשר בפרטי. בעזרת השם, יש לנו רבניות שיעזרו לבנות, רבנים שיעזרו לבנים, באהבה ובשמחה. לא צריך לבוא ולהפוך את הלייב הזה לכנס מפלגות, מה אתה אומר על המפלגה הזאת, מה אתה אומר על המחבלים, מה אתה אומר על הערבים, מלחמת דתות, זה לא התפקיד שלנו. לגייר אותם, לא התפקיד שלנו להוכיח שהקוראן שקרי, שהברית החדשה שקרית. כן יש לנו מטרה להוכיח אם חלילה יהודי רוצה לבוא אליהם, להסביר לו למה הדת שלנו אמת. אבל לבוא בצורה כזאת, לבוא ולנסות לגייר אנשים ולהתווכח איתם, זה לא התפקיד שלנו.
השם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום. תהיו ברוכים ידידיי ואהוביי, בעזרת השם, ניפגש מחר, בין 10 ל-11, בעזרת השם כל ערב, ואנחנו איתכם אל תוך הלילה, כל מי שרוצה לבוא ולהתחזק, מוזמן לבוא וליצור קשר בפרטי, על כל שאלה שהיא, תזכו בעזרת השם לשפע ברכה והצלחה, אמן כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. נזכור לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצליחו. תזכור לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.